Yonatan and Ahuva, amon amon mazal tov. We want to take a few minutes from your special day and send you a little video that we made for you. We want to send you all our warmest wishes on the way here from Israel. Even though we're far apart, we're very close in heart, and I'll let the video speak for itself. On a more personal note, Johnny, ach sheri, amon amon mazal tov. מאוד מתרגש שאח מתחתן. אנחנו בעצם גדלנו ביחד, וזה לא כל יום שאח מתחתן. אני רוצה לאחל לך המון אושר, אושר, בריאות, ילדים, ושיחה עם אהובה. יש לך בת זוג מדהימה, ואני בטוח שיהיה לכם חיים נפלאים ביחד. Now in English, for those of you who don't understand, Yonatan and Ahuva, I've known you guys just about from the get-go. I think you're an amazing couple. You have great chemistry, you're best friends, and that's the recipe for a successful marriage. I wish you nothing but health, wealth, prosperity, and lots of little babies. I think you're amazing. You're going to have an amazing life together. I wish you nothing but the best. And Ahuva, take care of it. You find yourself a real gem. I love you guys. Mon mazal tov. שובב את אהובה לא עזב הוא טיפס על העץ משפחה ביסס Yonatan, let me start by saying I love you man and I miss you. We practically grew up in the same house, so I see you as my brother, as a real brother, and I'm sorry I couldn't be there in person, but I'm with you in spirit, and I'm sorry for being like this heavy, but I really, really love you, and I love Ahuva, and I wish you all the best. And I know we're gonna have a lot of good time together in the States or in Israel, wherever I can see you guys. Before I get all emotional, it's probably gonna be a happy clip, and I'm the only guy that's kind of bumming everything out. Mazal tov ach sheli, ohev otcha meod. Ani yachol lagid ze meod meragesh. Halvai v'hayiti sham. Ani od shniya bocheh po ba'aretz. Ani lo ma'amin. I miss you, Ahuva. He's a good guy. Yalla chevra, mazal tov. Bye. Hey guys, what's up? This is Maggie G from California, wishing you a big, big, big mazal tov on your huge day. I'm so excited for you guys. Yonatan, you've been my friend since high school, and you're awesome, and I'm so happy that you found the love of your life. I wish you guys the most happiness and joy of all, and Ahuva, you got yourself some really, really good stuff there. So just take care. I wish you guys a lot of kids in the future sometimes. And, you know, just try to take it slow and just relax because that day could be a little, you know, exciting. So just take care and have a lot of fun. Enjoy life and just peace on. Rock out and maybe we'll get together. See you soon. אך, איך הייתי שמח להיות עכשיו איתכם שם במיאמי, איפה שיש שמש נעימה וקובניות וחול. והשמחה של החתונה, אבל במקום זה אני פה בחורף, לא מפסיק לרדת פה גשם. מאחל לכם המון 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 מזל טוב, לך יונתן ולכלה ששכחתי איך קוראים לה, אבל אני זוכר שהיא נחמדה כזאת מברוקלין. ומקווה לראות אתכם כמה שיותר מהר בניו יורק, ואני אבוא, נלך, נצא קצת, נעשה שמח. הכי חשוב, תשמחו עכשיו קצת בחתונה, הרבה בחתונה, אני מתחיל לחגוג איתכם פה. וניפגש בכיף, שיהיה לחיים ומזל טוב. יונתן ואהובה, קודם כל מזל טוב. אני מאוד שמחה שניתנה לי הזדמנות להגיד כמה מילים לכבוד היום המיוחד הזה שלכם. עכשיו, אחרי שנשבעתם אמונים אחד לשני, אתם מתחילים פרק חדש בחיים שלכם, ואני מקווה שתהנו מכל רגע ורגע ממנו. אני מאחלת לכם המון שנים מאושרות יחד. עכשיו, יונתן, אחרי שראית את הסרט הזה, אני מקווה שאתה זוכר ויודע כמה שאנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אליך. אז תבוא לבקר ותביא את אשתך החדשה. המון המון מזל טוב. And now in English. יונתן and Ahuva, first of all, congratulations. I'm very glad that I have the chance to say a few words to honor your special day. Now, after you swore your religion to one another, you're starting a new chapter in your life, and I hope you will enjoy every moment of him. I wish you a lifetime of happiness. And now, Yonatan, after you saw this movie, I hope you remember how much we love you and miss you.
So come visit us in Israel and bring your lovely wife with you. Congratulations. Mazal Tov. Neshikot. Ohavim otcha ve'mitgagim elecha. יונתן ואהובה, זוג יוני מושלם, מיד שהכרתם ברור פה לכולם, שחתונה תהיה כאן וחיים משותפים, עכשיו כולנו מצפים רק לילדים. אז אחרי בית בינוני ממש, רצינו להתרגש איתכם מחדש, להגיד מזל טוב, אתכם אוהבים, מרחוק אנחנו יחד חוגגים. Now in English, 'cause you're in America, going to get married, please no panica. We wish you will be happy and all the best we can. Johnny and Ahuva match from heaven. Tow, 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 tow. המון מזל טוב. נשיקות, אוהבים. הלוואי והיינו איתכם שמה. עכשיו נזכרתי, אהובה, אהובה, רק הייתי צריך לשתות קצת אלכוהול ונזכרתי. אהובה, הרבה הרבה מזל טוב ותבואו לבקר כבר. היי ג'וני ואהובה, מזל טוב. אנחנו מדברים פה מישראל, מועדון הגול, איפה שיונתן נולד וגדל, איתנו, אנחנו אוהבים אתכם המון, מצטערים שאנחנו לא יכולים להיות בחתונה. בכל אופן, מחכים שתחזרו אלינו לישראל עם המון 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 ילדים, ומחכים לכם כאן לאפטר פארטי בישראל. ג'וני אנ אהובה, מזל טוב. I'm speaking from the golf course in Israel, where Jonathan born and raised with us. We're very sorry we can't be at the wedding at Miami. We miss you, we love you very much. Congratulations, we are waiting for you at the after party in Israel this summer. Take 55. מזל טוב, ג'וני ואהובה. היי, ג'וני, המון מזל טוב. שמענו שאתה מתחתן ורצינו לאחל לך המון מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב וסימן טוב. שמענו שאתה מתחתן עם בחורה חמודה ויפה בשם אהובה. אז שיהיה לכם המון המון מזל טוב ובהצלחה בחיים. הרבה אהבה ושמחה. אנחנו מתגעגעות אליך ואוהבות אותך. וילדים קטנים. תעשו הרבה ילדים. ותבואו לבקר איתם. ביי. ביי ביי. תנו המון. היי, שלום, יונתן ואהובה. רציתי רק לאחל לכם המון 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 מזל טוב. יש לכם רק אושר ושמחה והמון הצלחה. שהחתונה שלכם תגשים את כל החלומות שהיו לכם. ושהחיים באמת רק יהיו יותר טובים כל יום שאתם ביחד. אני ממש אוהב אתכם ומאחל לכם רק את הכי טוב. Jonas and Ahuva, I just wanted to wish you a mazal tov. I'm sorry I couldn't be there in Miami. And I do hope that you have an amazing wedding that fulfills all of your dreams. I wish you much love and joy, happiness, and a lot of success, and hopefully some babies in the not too far of the future. I hope to see you back here in Israel or Miami or New York, wherever you're at. And I love you guys. Have an awesome day, and hope to see you soon. Shalom. Yonatan Ahuva, מלא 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 מזל טוב לרגל יום נישואיכם. יצא לי לראות אתכם ביחד, ואני חושבת שאתם זוג מדהים. ואני רוצה לאחל לכם את כל האושר שרק אפשר לאחל.
ובעיקר מלא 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 אהבה. זהו, תהנו מכל רגע, כמו שנראה לי שאתם יודעים לעשות. אנחנו מחכים לכם כאן. ביי. היי, ג'ונתן ונאהובה. היי! We just want to bless you for your wedding day. And we wish you a lot of happiness and special moments together. Special moments, it's very important. Goodbye from Israel. Love you, bye. Yonatan and Ahuva, congratulations. What a happy day. I wish you all the best in the world. And come and visit us soon in Israel. Bye. Hey, Yonatan, hey, Ahuva. רציתי לאחל לשניכם המון מזל טוב לכבוד יום החתונה שלכם. שתהיו תמיד מאושרים, תמיד בריאים. ותבואו לבקר מדי פעם בירושלים הקרירה. ועכשיו, כיוון שאני יודע לדבר גם באנגלית, אני אגיד את זה גם באנגלית. אז היי אהובה, היי ג'ונתן, I want to wish you both lots of mazal tov for your upcoming wedding. I hope you will both be very happy together always, and come and visit every once in a while here in chilly Jerusalem. Love you both from Uriah Falur. היי אהובה ויונתן, אתם עכשיו באמצע החתונה שלכם. דיגמי ביקש לדבר חצי באנגלית וחצי בעברית בשביל שכולם יבינו, אבל יונתן זה לא יקרה, אז פשוט תתרגם לאהובה שאני מוסרת לכם המון המון מזל טוב, שתהיו בריאים, מאושרים, מאושרים בעין, ושכל החיים שלכם תעבירו ככה בכיף ובאהבה, ותעשו המון המון חיים בחתונה שלכם. אני מוסרת לכם המון המון מזל טוב מישראל. ביי. יונתן, אתה כבר לא קטן, אתה עכשיו יהלומן. לאמריקה אתה נסעת, ואת אהובה מצאת. אוי ואבוי לך יא שובב, נסעת להתחתן בהרהר. אז מפה נאחל לך המון אושר ואהבה. אוהב אתכם, המון אושר ומזל טוב לזוג הצעיר. That tonight's gonna be a good